החקלאות המודרנית עומדת בפני מבוי סתום, הריסוס הכימי מאבד מיעילותו, ועיבוד הקרקע המכני פוגע בפוריות האדמה ומייבש אותה. נזק שמוערך ב-300 מיליארד דולר בשנה. חברת אגריפס הישראלית פיתחה מערכת אוטונומית שמשנה את כללי המשחק. המערכת לא רק סורקת את השטח, אלא מצוידת בזרועות רובוטיות שמחקות את הדיוק של היד האנושית ומבצעת איסוף סלקטיבי בנקודות קריטיות בשדה. איך המכונה הזו מצליחה להציל את האדמה מבלי להשתמש בטיפה אחת של ריסוס? נמצאת איתנו לירון כהן ינאי, מנכ"לית אגריפס. אתם הולכים להוציא את הכימיקלים מהצלחת שלנו? זאת הבשורה? אנחנו מאוד נשמח לעשות את זה. שני טעמים. אחד, הם כבר לא כל כך יעילים. יש שם עידוד של עשבים, וב' הם באמת פוגעים בבריאות, ולכן מביאים גם רגולציה לתוך התהליך, ובאמת פחות יעילים ממה שהיה בעבר. אבל למה הבעיה של העשבים היום חריפה יותר מבעבר? יש שינויי אקלים, כולנו מרגישים את זה, פתאום יורד גשם, פתאום מגיעה השמש, כל דבר כזה מפר את הביולוגיה. אם פעם גידלת והיית צריך לטפל בעשבים בעיקר בהתחלה, פעם תצטרך להיכנס פעם שנייה ופעם שלישית, והחקלאים שמתמודדים עם השדה הפתוח והחיים בחוץ, רק מחפשים עוד ועוד פתרונות יעילים. מה הנזק באופן כללי של ריסוס ושל עיבוד קרקע אגרסיבי שעושים אותו לאורך זמן? תראה, היום מדברים על גודל בעיה של כמעט 800 מיליארד דולר בשוק החקלאות, רק סביב החוסר בעובדים שלא נמצאים כדי לעזור לנו, וגם עולם עיבוד הקרקע בסוף מייצר בעיה של פוריות. אנחנו שוברים את הקרקע, מפרים את החיים בתוכה, ועל ידי כך לא מצליחים לגדל שוב ירקות שאנחנו בסוף רוצים שגם יתרמו לנו לבריאות. כן. טוב, המערכת שלכם בעצם יודעת לזהות, היא בעצם צריכה לזהות, מתוך מלא, מיליונים, מאות אלפים, לא יודע מה, צמחים דומים, את העשב. זאת אומרת, את החלק המזיק בתוך העסק שם. בינה מלאכותית יודעת להבדיל בין שתיל לעשב שוטה? כן, יותר מזה, אנחנו מנסים ממש לחקות את הפעולה הידנית. דיברנו על כימיקלים, דיברנו על עיבוד קרקע אינטנסיבי, אבל הדבר הכי בר קיימא שיש היום זה הבן אדם. זה איך שהיינו מאבדים את הקרקע במילניום הקודם. ואת זה אנחנו מנסים לחקות. אנחנו מנסים בעצם להסתכל קדימה על השדה, להבין גידול, להבין עשב. יותר מזה, להבין את סוג העשב, כדי שביולוגית נוכל לטפל בו כמו שצריך, ולהפוך את הקרקע סלקטיבית רק איפה שהוא נמצא. כשאתה הופך קרקע, אתה משחרר פחמן לחות, ואתה מפר את החיים בתוך הקרקע. יש ביום, יש בעצם חיים שלמים בתוך הקרקע שמפרים אחד את השני. ברגע שאנחנו הופכים אותה, אנחנו עושים שני דברים. אחד, ייבשנו, הצקנו לתולעים בעבודתם, והדבר השני, אנחנו מעלים את כל זרעי העשבים, חושפים אותם לשמש, ואז הם רק ממשיכים את התהליך, וזה נהיה endless, זה כמו כיסוח דשא. איך הרובוט שלכם, שבעצם הוא יכול לפעול 24/7, בלי להתעייף. נכון. הוא יכול לעבוד לבד, או שהוא עדיין צריך השגחה של אנשים והפעלה של אנשים? היום שמנו בן אדם בגלל שאנחנו רוצים לתמוך בחוות הקטנות. לקחנו מרכב שיש עליו, שחקלאי מכיר, זה נראה כמו מערכת רגילה של חקלאות, אבל הכנסנו את הטכנולוגיה הרובוטית ואת הבינה המלאכותית, ככה שהוא מקבל טכנולוגיה מתקדמת ומשהו שקל לו לתפעל ולעבוד. גם לא רצינו ללכת רק לחוות הגדולות עם מוצרים מאוד גדולים, רצינו להעצים את החקלאים הקטנים והבינוניים שהם רוב החקלאים בעולם, רוב האנשים שמייצרים אוכל, ירקות ופרש מרקט, ולכן בעצם הצלחנו להביא להם את זה מהר לשוק. החברה רק בשנתיים וחצי כבר הצליחה לעבוד בארצות הברית, באיטליה, בישראל. זהו, אתם עובדים בארצות הברית ואיטליה. מה למדתם מהחקלאים, נגיד, האמריקאים או האיטלקים, ששונה מפה? תשמע, החקלאי הישראלי הוא החקלאי הכי קשוח, הוא הכי סקפטי, והוא באמת צריך להוכיח לו את התהליך. כשמדובר בטכנולוגיה, הוא גם ראה וגם יודע, והוא רוצה להבין שזה עובד. החקלאי האמריקאי, הוא ראה טכנולוגיות, הוא רוצה לראות את היעילות ואת ההחזר הכספי בסופו של דבר. אבל כולם רוצים לראות שזה לא פוגע בקרקע, שזה באמת מחליף, וזה נותן להם את היתרון. את היתרון. בסוף של דבר, במוצרים שהם מייצרים. תשמעי, חקלאות ורובוטיקה זה שני תחומים שנשלטים על ידי גברים. מה לעשות? רוב גברי, בואו נשלטים, רוב גברי מובהק. רוב גברי, כן. אתם חברה שמונהגת על ידי נשים. יש איזו השפעה על איך שהטכנולוגיה שלכם מעוצבת? קודם כל, אני גאה להיות בחברה שהוקמה על ידי יזמיות, יחד עם יזמים, אבל באמת בדירקטוריון יש רוב נשי. ואני חושבת שההבדל הוא שאנחנו אולי טיפה, ובאמת, אני כל חיי עובדת עם גברים באופן רציף, אני בעבר מעולם התחבורה.
יש אולי טיפה יותר פרגמטיות בקבלת החלטות, אתה יודע, בוא לא נעשה מוצרים גדולים, נעשה קטן וממנו נתרחב. יותר זהיר. כן, נוכיח טכנולוגיה וממנה נצמח. אז אולי זו השאלה הבאה, כי אתם מתמקדים עכשיו בירקות, מתי נראה אתכם נכנסים למטעים יותר גדולים, למשל של גידולי שדה נרחבים, 2027. כמו תירס, או... זה יכול לעבוד גם שם? בטח, בין השורות זה יכול לעבוד, פשוט כשאתה עובד בירקות, תחשוב שבתירס יש עונה אחת של עשבים, או עונה וחצי בשנה. בירקות יש בין 2 ל-4 מחזורים על אותו דונם, ולכן כמות הבעיה שם היא הרבה יותר גדולה. בירקות אתה צריך לעבוד מסביב לירק ספציפית, אז אתה צריך הרבה יותר פועלים. והעשבים, אמרנו, זה דבר שהוא מאוד מאוד מזיק, נכון, לגידול. עשבים מתחרים עם הגידול על השמש, על המים ועל המקום. בעוד 5 שנים, שדה חקלאי יראה כמו היום, או כמו איזשהו מפעל חכם באוויר הפתוח? הוא יהיה, בסופו של דבר נצטרך את הלב של החקלאי בתוך... תמיד. תמיד. נצטרך את הלב של החקלאי בתוך גידול האוכל שלנו, כדי לראות שזה באמת צבע וטעים, אבל זה יהיה הרבה יותר אוטומטי והרבה פחות נסמך על משאבים שהם יקרים ולא זמינים. והרבה פחות עם כל מיני מזהמים כתוצאה מחומרי הדברה, פחות נכון? מזהמים, פחות פועלים ידניים, בגלל שהדור משתנה ובגלל שהמחיר עולה, הרבה יותר אוטומציה חכמה ושימוש בבינה מלאכותית וברובוטיקה, בהחלט נראה את זה. תצליחו. תודה רבה. תודה רבה לך.